רופאים מדברים להורים. פודקאסט מומחים על הנושא הכי חשוב, הבריאות של הבייביז שלנו. מנחה ומובילה מקצועית, דוקטור רינת כהן. בחסות O8, הטוב ביותר מהמדע והטבע לאור התינוק שלך. אז אנחנו בעוד פרק של הפודקאסט רופאים מדברים להורים, ואנחנו נמצאים כאן ביום O8, שזה יום עם מלא מתחמים להורים וילדים קטנטנים, עם כל התכנים שמיועדים לתינוקות, ילדים ואימהות בהיריון, והפעם אנחנו בנושא של גדילה בילדים, עם דוקטור כנרת מזור אהרונוביץ', מומחית ברפואת ילדים, אנדוקרינולוגיה ילדים וסכרת, בית החולים ספרא לילדים, מרכז הרפואי שיבא ומכבי שירותי בריאות. אז דוקטור מזור, בואי תספרי לנו קודם כל מה זה מקצוע האנדוקרינולוגיה, במה הוא עוסק? הוא עוסק בעצם בכל תורת ההורמונים. הורמונים זה חומרים בגוף שבעצם הם מופרשים מכל מיני בלוטות בגוף, אבל הם עושים את העבודה שלהם גם במקומות מאוד מרוחקים, והם שולטים על דברים מאוד חיוניים בחיים שלנו. אוקיי, אז זה תהליכים מרכזיים למעשה, ואז אנחנו נתחיל לדבר על הדברים, מכיוון שאנחנו כרגע עוסקים בילדים הקטנים יותר, בינקות ובילדים, אז אחד הנושאים הכי מרכזיים, מילה אחת קטנה ופשוטה, גדילה. גדילה זה למעשה חלון לבריאות שלנו. בילדים שהם בעצם אלה שגדלים, כי בתור מבוגרים אנחנו מסיימים לגדול, הגדילה היא מאוד חשובה, מכיוון שהיא באמת נותנת לנו הוכחה לזה שהילד בריא והכל בסדר אצלו. ולכן אנחנו עוקבים אחרי זה. אז בואי נתחיל באמת להגדיר איך אני יודעת שהילד שלי גדל טוב. ונחלק את זה אולי לפי גילאים, נתחיל מהקטנטנים ממש מהחודשים הראשונים. אז אני אגיד שבאופן כללי הגדילה מאוד משתנה בתקופות שונות של החיים. בשנתיים הראשונות לחיים קצב הגדילה הוא מאוד מהיר, מתחיל כבר בשבועות, חודשים הראשונים הוא הכי מהיר, ואחר כך הוא הולך ויורד אבל עדיין מהיר. לכן בדרך כלל יש מה שנקרא אחוזוני גובה, גם של משקל וגם של היקף ראש, כשבעצם אחוזון גובה אומר איפה הילד נמצא לעומת בני גילו. אני אגיד שבנים ובנות בגילאים האלה, הגדילה שלהם היא מאוד דומה, למרות שאנחנו עדיין נוטים לשים אותם בעקומות גדילה, בגרפים של גדילה, שונים לבנים ולבנות, והאחוזונים, למשל, אם עכשיו הילד נמצא באחוזון 25, המשמעות של זה שאם אני אקח 100 בנים בגילו, 25 מהם יהיו יותר נמוכים ממנו, ו-75 יותר גבוהים ממנו. בדרך כלל ילד אמור לגדול פחות או יותר באותו אחוזון, ואני אגיד שבשנים הראשונות לחיים, יש יותר נטייה לזוז בין אחוזונים, ולא תמיד יש בעיה עם זה, אבל לפעמים זה דורש מעקב. ילד בריא יגדל בדרך כלל באחוזון פחות או יותר קבוע, אבל כמו שאמרנו, במידה ולא, אנחנו בדרך כלל ממשיכים מעקב, ורוב הסיכויים שזה יסתדר מעצמו. זרקת קודם משפט שאני רוצה טיפה להתעכב עליו, אנחנו למעשה אומרים מן כלל אצבע כזה, שהרי תינוק מכפיל את משקלו בערך עד גיל כ5 חודשים. אבל תבינו, להכפיל משקל, זאת אומרת, זה משהו מטורף, שלא נדע אנחנו כמבוגרים, ומתי הוא משלש את משקלו? בגיל שנה בדרך כלל. פחות או יותר, זה כלל אצבע כזה, שאנחנו אומרים, תינוק נולד 3 קילו, אנחנו מצפים שהוא יגיע ל6 קילו ל5 חודשים, אני חייבת לציין שחלק גדול מהילדים מגיעים אפילו קודם. בהחלט. ואנחנו רוצים שהוא יהיה לפחות 9 קילו בגיל שנה. יפה. אז דיברנו על הנושא של אחוזונים, שזה באמת חשוב להגיד, וזה מעורר המון שאלות והמון ידיעות. אבל איך אני ידע שהילד שלי גדל טוב? זה נורא מבלבל, כי כמו שאמרת, הם לפעמים משנים את האחוזונים. אז הוא נולד אחוזון 25, ואז הוא פתאום יורד לאחוזון 10. מה זה אומר? אז קודם כל אני אגיד שהמשקל והאורך בלידה לא אומרים שום דבר לגבי ההמשך, מכיוון שהם בעצם נקבעים ממה שהיה בתוך הרחם. גנטיקה תמיד קיימת, אבל הדברים שקורים ברחם הם מאוד שונים לעומת מה שקורה אחר כך. ברחם העובר תלוי כולו במה שהוא מקבל דרך השיליה, ושם הרבה פעמים יש הרבה בעיות שגורמות לזה שהעובר לא גדל כמו שצריך, ועד כדי כך שלפעמים אפילו צריך להוציא את הילד לפני הזמן, ולכן הדברים האלה ברגע שבעצם התינוק עכשיו יוצא לעולם, אז הוא לא תלוי יותר בתזונה שלו דרך השיליה, מעכשיו הוא כבר תלוי בתזונה שהוא מקבל מבחוץ, ומאוד הרבה דברים אחרים, כולל גם חום ואהבה. בואי נגיד שאנחנו יודעים מהיכרות עם אמהות הישראליות, אף אמא לא תתלונן כשהוא עולה באחוזונים. אבל מה קורה כשהילד יורד באחוזונים? כי אני מבינה שאת אומרת שזה מאוד מאוד תלוי למעשה בחיים העבוריים, אבל
איך אני יודעת שזה בסדר או לא בסדר? אז קודם כל הכי חשוב לזכור שבשביל זה יש לנו בעצם את הטיפות חלב. בטיפות חלב, בכל בעצם ביקור שעושים, לא משנה אם זה לחיסונים או למשהו כזה, תמיד הילד יימדד. בשלושת המדדים שהזכרנו קודם, האורך, המשקל וכיף הראש, ונותנים לזה מקום מאוד מאוד חשוב, ולכן גם ההמלצה באמת היא ללכת למעקבים שם, לפחות בשנה, שנתיים הראשונות, ללכת לכל המעקבים, הצוות שנמצא שם, יש גם את האחיות שנמצאות כל הזמן, יש גם רופא שמגיע, הם מודעים לזה שיכולים להיות שינויים לפעמים, ולכן ברוב הפעמים לא צריך להילחץ משינוי קטן. כשיש איזשהו מקום לדאגה, אז גם מערבים את הרופא ילדים, אבל בסופו של דבר, רוב הילדים יגדלו כמו שצריך, גם אם הם קצת יורדים באחוזונים, עולים באחוזונים, ברוב הפעמים הכל יהיה בסדר. ובכל זאת בואי ננסה, אנחנו רוצים כאן לספר גם קצת על תמרורים אדומים. אז מתי זה מתחיל להדאיג? אז קודם כל, אם אנחנו רואים ילד שלא עולה במשקל בכלל, או לא עולה מספיק במשקל, ילד שבאורך הוא לא גדל כמו שאנחנו מצפים, אם אנחנו תמיד נותנים לו עוד איזה צ'אנס לגדול, בוודאי אם עכשיו הייתה איזושהי מחלה ברקע, נחכה שהוא יעבור אותה, אבל אם אנחנו רואים שהוא לא גדל, במקרים כאלה אנחנו צריכים להתחיל לעשות איזשהו ברור, בדרך כלל ברור מעבדתי. יש איזה אחוזון מסוים שממנו את מודאגת? אם ילד יורד מתחת לאחוזון 3, וממשיך לרדת מזה, לא מתייצב נגיד על האחוזון הזה, בוודאי אם זה גם לא מתאים לגנטיקה המשפחתית. אז זה מין סוג קו אדום, כמו שאנחנו אומרים, גובה המפלס בכנרת, אז זה פחות או יותר אחוזון 3. כן, אבל יכול להיות גם ילד שהתחיל נגיד מאחוזון 80 לצורך העניין, וגם אם הוא יורד עכשיו לאחוזון 20, זה גם כן לא בסדר. יש עוד מושג שהרבה פעמים הורים שומעים ולא תמיד יודעים מה הכוונה, מה שנקרא SGA, Small for Gestational Age, מה זה? המשמעות, קודם כל בעברית זה קטן לגיל ההיריון, הכוונה לגיל שבו, לשבוע בעצם שבו התינוק נולד. תינוק שנולד למשל בשבוע 40, שזה השבוע הקלאסי, אם למשל המשקל שלו יהיה 2 קילו, בוא נלך אפילו יותר קיצוני, 1.8 קילו, אז הוא קטן לגיל ההיריון. כי בגיל ההיריון הזה אנחנו מצפים למשקלים גבוהים יותר. אבל אם הוא למשל ייוולד בשבוע 32, מה שנקרא פג, והוא יהיה בקילו 800, הוא לא יהיה small for gestational age, מכיוון שהמשקל מתאים לגיל ההיריון שלו. זאת אומרת שיש לנו למעשה עקומות, שאנחנו למעשה שמים את התינוקות עליהם, ויש עקומות לבנים ולבנות, שלהתאמה לעומת גיל ההיריון, אני כן מזכירה כאן משהו שכבר דובר בפרק אחר, של מה המשמעות של פגות, ששם אין שום משמעות למעשה למשקל, אלא אך ורק לגיל ההיריון, מתחת לשבוע 37 להיריון. בדיוק. אוקיי, אז מה זה אומר עם הילד שלי SGA? זה דורש איזשהו ברור בהכרח? זה דורש מעקב, כי הרבה מהילדים שהם small for gestational age, קטנים לגיל ההיריון, חלק גדול מהם, הסיבה שהם לא גדלו טוב ברחם, ובגלל זה הם נולדו קטנים, זה הרבה פעמים, כמו שאמרתי, בעיה בשטה בשיליה, שזה בדרך כלל לא אשמה של אף אחד, וברגע שהם יוצאים החוצה, הם בעצם עכשיו הם ניזונים בצורה מסודרת והכל, ואז בדרך כלל הם יעשו משהו שאנחנו קוראים לזה, קטשאפ גרוז. מה זה קטשאפ גרוז? זה בעצם גדילה מואצת, כדי בעצם להשיג את מה שאתה הפסדת בגדילה שלך. על בסיס הגנטיקה שלך גם. הגנטיקה וגם דברים אחרים, ואז בעצם, בדרך כלל רוב הילדים שנולדו קטנים לגיל ההיריון, הם יעשו את הקטשאפ הזה, ממש בשבועות ובחודשים הראשונים לחיים. בילדים שהם נולדו נגיד גם פגים, אני מדברת כמובן פגות מאוד מאוד משמעותית, שבועות 20 ומשהו, 30 וקצת, ונולדו גם מאוד מאוד קטנים, הרבה פעמים גם מתחת למשקל של קילו, התהליך של הקטשאפ שלהם הוא מאוד ארוך, ויכול אפילו להימשך 2-3. אוקיי. עכשיו יש את המושג הזה של האצת גדילה, שיש פתאום אומרים הילד בהאצת גדילה. מה זה? האצה בגדילה זה קצב גדילה שהוא יותר גדול ממה שהיה עד עכשיו. אז בעיקרון השנתיים הראשונות לחיים, כמו שאמרנו, זה קצב גדילה מאוד גדול, קשה לקרוא לזה האצה, כי זה חלק מהגדילה הנורמלית. אבל המקום בעצם אולי העיקרי שבו יש ממש ממש האצה בגדילה, זה גיל ההתבגרות. גם בבנים וגם בבנות, פשוט הטיימינג שלהם קצת שונה, כי בנות מתבגרות כקבוצה לפני הבנים, אבל האצה בגדילה יכולה למשל גם לקרות אחרי מחלה. למשל, ילדים קטנים, הם סובלים הרבה פעמים מכל מיני מחלות חום פשוטות, מחלות ויראליות. שנכנסים לגן. כן, ואז,
יכול להיות גם לפי מחלה קצת יותר ממושכת. ילדים זה עם זה שיודע מהר מאוד להסתגל ולחזור לעצמו, ובדרך כלל אחרי מחלה, בזמן המחלה הרבה פעמים, ירידה במשקל זה כמעט תמיד קורה, אם היא מספיק ממושכת אפילו תהיה עצירה בגדילה, אבל איך שהילד מחלים, הוא יחזיר לעצמו בהאצה בגדילה את מה שהוא הפסיד. חשוב לי לציין שבהקשר למה שאמרת עכשיו, למעשה שילדים יודעים לעשות את הקטשאפ הזה, זה נכון, ותפקידנו כרופאים למעשה, אבל כן למצוא את היוצאי דופן. בוודאי. שהם באחוזים מאוד קטנים, אבל כן לראות, לדעת, לסמן את אותו ילד שבאמת יש משהו לא תקין, ושאפשר לעשות משהו לכבודו, והיום יש מגמה לעשות, ותכף נדבר גם על זה. אז קומה נמוכה. מה זה? מה המשמעויות? זה שהוא הילד הכי נמוך בכיתה, או שאנחנו שני ההורים מאוד גבוהים, והילד יותר נמוך מהאחים שלו, זה בהכרח אומר קומה נמוכה? אז קודם כל, קומה נמוכה, גם חשוב איך אנחנו מגדירים אותה, בכל גיל, כמובן עד שאנחנו מסיימים לגדול, זה באמת מה שנמצא מתחת לאחוזון 3, אבל גם בין אחוזון 3 לנגיד אחוזון 9, מתחת לאחוזון 10, אנחנו מחשיבים את זה כקומה נמוכה קלה. אז קודם כל, גנטיקה אין מה לעשות, זה אחד הדברים הכי קובעים, אבל לא היחיד. ברור שאם יש לי שני הורים שהם נמוכים, רוב הסיכויים שהילדים שלהם גם יהיו נמוכים. אבל צריך תמיד לזכור, גנטיקה מגיעה משני צדדים, וגם אם יש שני הורים נמוכים, יכול להיות שבגנטיקה שלהם, הם אולי קיבלו את הגנטיקה של ההורה הנמוך שלהם, אבל יכול להיות שיש להם גם גנטיקה שמסתובבת אצלם, של מישהו גבוה יחסית. אז בהחלט יכול להיות שגם במשפחה נמוכה, פתאום יהיה ילד גבוה. כמו אצלנו במשפחה, שהבן שלי הוא 1.85 מטר, הוא הכי גבוה במשפחה, הוא יותר גבוה גם מאבא שלו וגם מאמא שלו. עכשיו, דבר נוסף שצריך לקחת בחשבון גם, שיכול מאוד להיות שיש למשל זוג הורים נמוכים, ויכול להיות שלאחד מהם, אפילו לשניהם, יש משהו באמת רפואי שלא הובחן, או שלא הייתה מודעות, לא לקחו אותם לאבחון, ובגלל זה הם לא גדלו טוב. היום שאנחנו הרבה יותר מודעים, ואנחנו יותר שמים לב לדברים, וגם בכלל, אנשים יותר מקושרים עם כל הרשתות החברתיות והכל, אז הדברים נבדקים, וכשמוצאים באמת משהו, לפעמים אנחנו מטפלים בילד, והילד יכול לעבור לכאורה את הגנטיקה שלו, זו פשוט גנטיקה שלא מיצו אותה בזמנו. אז בהחלט זה קורה. אבל מה שחשוב לי גם, שוב, כאיזשהו מסר להורים, שכשאת אומרת על גנטיקה הורית של האמא והאבא, זה גם בהתאם לעקומות. זאת אומרת, אני למשל 1.70 מטר, לאישה אני נחשבת גבוהה, לגבר לא. אז יכול להיות שהילד שלי באמת לקח את הגנטיקה שלי, והפך אותה למונחים של גבר. בהחלט, ופה זה מאוד חשוב, מכיוון שהרבה פעמים מסתכלים על הגובה האבסולוטי, אבל גברים ונשים הם לא באותו גובה. ככלל, בין כל אחוזוני הגובה של גברים ונשים, באותו אחוזון ההבדל ביניהם הוא 13 סנטימטר. כלומר, לצורך העניין, נגיד אם הגובה הממוצע של אנשים בישראל, הוא 1.62-63, לא משהו, אבל זה מה יש. הגברים, הגובה הממוצע שלהם, זה 75-76. עכשיו, למה זה חשוב? כי למשל, יש לי משפחה, למעשה, הרבה משפחות כאלה, נגיד שני ההורים, 1.62, אמא ממוצעת, אבל אבא נמוך לכל הדעות, זה גם מבחינה מספרית. ואז יש איזושהי ציפייה, למשל, שכולם יהיו, נגיד אם יש בנות, אז הם כולם יהיו 1.62, כי זה הגובה במשפחה. אבל צריך להבין שהאבא, אם הוא היה בת, הגובה שלו היה 1.49, זאת הגנטיקה של הבנות שלו. עכשיו, ברור שחלק יכולים לקבל את הגנטיקה של אמא, וחלק של אבא, אבל אם יש עכשיו ילדה שהיא 1.51, אז אי אפשר להגיד שזה לא מתאים למשפחה, זה כן מתאים למשפחה. הפוך, הרבה פעמים יש הורים שרוצים שנגיד הילדות יצאו גבוהות כמו אבא, נגיד יש אמא נמוכה, כמוני, 1.49, ויש נגיד אבא שהוא 1.70 ומשהו, ומה לעשות, הילדה הולכת לצאת בגובה דומה לאמא שלה, אבל אמרו לי, אבא שלה 1.72, אז אני מסבירה להם ש1.72 זה לא גובה של, זה לא הגובה שלו, זה 1.59 בגובה של בת. אז צריך להבין הרבה פעמים שהגנטיקה צריך להבין אותה עד הסוף, וגם שהיא לא קובעת בלבד, וגם היא לא ממש בוחרת איך שזה צריך. יש לי גם משפחות שבהם נגיד שני ההורים זה, גם שוב אמא נמוכה, אבא גבוה, ויש נגיד 4 בנים, ויש צפי של המשפחה ש4 הבנים יצאו כמו האבא, ומה לעשות? כל הבנים יצאו זה בגובה הגנטי של אמא, כלומר הם נמוכים, ולפעמים מה שהכי מרגיז יש את הבת, שהיא דווקא קיבלה את הגנטיקה של אבא והיא גבוהה. ואין מה לעשות, זה מה שיצא. תכף נגיע לפילון שבחדר, הורמון הגדילה.
אבל עוד לפני כן, שם דגש מאוד מאוד גדול כרגע על הגנטיקה, ובאמת הסבר מאוד מפורט, שאני חושבת שנותן מענה להרבה הורים, גם אולי קצת למה לצפות. אז קודם כל יש איזשהו מיתוס שנותן איזושהי נוסחה של החישוב. מה? אז קודם כל המיתוס הזה הוא לא אומר לנו הרבה. תספרי על המיתוס קודם. כן, קודם כל המיתוס זה משהו שנקרא גובה מטרה. מה זה גובה מטרה? איפה אני מצפה לראות את הילד במשפחה? כלומר, לצורך העניין, המשפחה שדיברנו עליה, שני ההורים 1.62 מטר, ואנחנו רוצים לדעת בבת, כי זה שונה מבת לבן, אז הצפי אז לכאורה, מה זה גובה מטרה? אני לוקחת את הגובה של האמא, 1.62 מטר, מוסיפה את הגובה של האבא בבת, כלומר, פחות 13 סנטימטר, וביחד אני עושה את הממוצע, כלומר 1.49 מטר ועוד 1.62 מטר, נעשה מהר, זה 1.56 מטר בערך, זה גובה המטרה של הילדה הזאת. האם זה אומר שזה הגובה שאליו היא תגיע בסוף? ממש לא. אז במה זה עוד תלוי? אז קודם כל, יש גם דברים בבריאותיים, נושא של התזונה, נושא של באמת בריאות באופן כללי, כל מחלה בלי יוצא מן הכלל יכולה לפגוע בגדילה של ילד, או לטווח הקצר אמרנו, אבל יכולה גם לטווח הארוך, וגם לתמיד. מחלה זו אומר אסמה, צליאק, מעי דלקתי, כאלה מחלות. וגם דברים שהם קשורים לתחומים שלנו, כמו בעיה בבלוטת התריס, חסר בהורמון דילה, ועוד דברים אחרים. אז קודם כל הדברים האלה מאוד חשובים לגדילה, ודברים שעוד קובעים בסופו של דבר מה יהיה הגובה הסופי, זה בעצם שלב מאוד חשוב בגדילה, שזה ההתבגרות. וההתבגרות הרבה פעמים משנה את הכל. יכול להיות מישהו שמתבגר מוקדם, הוא היה תמיד מאוד גבוה לעומת כולם, ובסוף הוא לא בכך יסיים גבוה, ואולי אפילו נמוך יחסית. ובדיוק הפוך, יכול להיות מישהו שמתבגר מאוחר, וכל חייו, כל ילדותו הוא היה נורא נורא קטן, ובסופו של דבר הוא יסיים בגובה טוב, ממוצע, ואולי אפילו גבוה. ולכן ההתבגרות בסוף גם היא מאוד מאוד חשובה. אז מי שהיה הכי קטן בכיתה, הוא לאו דווקא יישאר גם מבוגר נמוך. נכון, בהחלט. להפך, יכול להיות שיש לו יותר שנים למעשה לגבוה. כן. וזה תכף, אנחנו ניכנס תכף לנושא ההשמנה, כי בילדים שמנים ההתנהגות היא קצת אחרת. נכון. באיזה הקשר? אז ילדים עם השמנה שמאוד מאוד חשוב, יש כל מיני סוגים של השמנה, אבל אנחנו מדברים על ההשמנה הנפוצה באוכלוסייה בעולם, יותר באוכלוסייה המערבית, שזה בדרך כלל השמנה שאנחנו לא מכירים סיבות ספציפיות שלה, ובדרך כלל יש גם עוד אנשים במשפחה עם ההשמנה. יש סוגים של השמנה שאנחנו קוראים לזה השמנה פתולוגית, שזה גם מחלות שונות, תסמונות שונות, ושם זה כבר סיפור אחר. בילד שהוא עם השמנה, אותה השמנה שאנחנו לא מכירים את הסיבה, אבל הכי נפוצה, בדרך כלל בילדות הם דווקא נוהגים לגדול יותר טוב מחבריהם, ואפילו לגדול מעבר לפוטנציאל הגנטי של המשפחה. נגיד משפחה ממוצעת, והילד גדל דווקא באחוזונים גבוהים. אבל בסופו של דבר הוא מיועד להגיע לגובה הגנטי שלו, כלומר שאיפשהו, מתישהו, הוא בעצם יסיים את הגדילה אולי קצת יותר מוקדם, ויגיע לגובה הגנטי שלו. לא נמוך, כן? אבל הוא יגיע לגובה הגנטי שלו. אז לכן חשוב לזכור שהרבה פעמים זה קצת מטעה. במהלך הילדות יש איזושהי ציפייה באמת שילד הזה הולך לסיים מאוד גבוה. אם הגנטיקה של המשפחה גבוהה, מה טוב, אבל אם לא, צריך לצפות לזה. אז בואי נחזור לקומה הנמוכה ולנושא ההורמון הגדילה. מה זה? למי זה ניתן? האם זו תרופת פלא? אז קודם כל הורמון דילה זה הורמון שהוא מאוד חשוב בגוף, יש לו תפקידים נוספים מעבר לתפקיד שלו של הגדילה. זה הורמון שבאופן טבעי מופרש בגוף. כן, הוא מופרש מבלוטה שנמצאת במוח, שנקראת בלוטת יותרת המוח, וזו איזושהי בלוטה מפקחת על הרבה בלוטות הורמונליות אחרות, והיא מפרישה הרבה הורמונים, וההורמון גדילה עצמו, את התפקיד שלו בנושא הגדילה, שזה כמו שאמרנו אחד התפקידים שלו, הוא עושה דרך מתווך שנמצא בכבד, שנקרא IGF-1, וה-IGF-1 עושה בעצם את עיקר העבודה, וכל עוד יש הפרשת תקינה של הורמון דילה, וגם של ההורמון הזה של IGF-1, אז לא אמורה להיות בעיה בגדילה. אבל יש מקרים שבהם יש חסר בהורמון דילה. חלק מהמקרים הם כבר מולדים. אגב, ילד שיש לו חסר בהורמון דילה מולד, הוא לא ייוולד קטן, מכיוון שבמהלך החיים העובריים לא צריך את הורמון הגדילה בשביל לגדול, צריך דברים אחרים, הורמונים אחרים, אבל אחרי הלידה הוא יכול כבר להתחיל לגדול אותו. זה באמת משהו שהרבה פעמים באמת מאוד מפתיע את ההורים, שאיך זה יכול להיות שהוא נולד ממוצע לגיל
לא, ופתאום הוא הרבה יותר קטן. נכון. עכשיו, דבר נוסף, שגם חסר הורמון דילה יכול להיות גם נרכש, כתוצאה מכל פגיעה כלשהי במוח, ובבלוטת יותר את המוח כתוצאה מכך, הוא יכול גם לגרום בעצם כולל טראומה, תאונת דרכים, חס וחלילה גידול, מחלה שפוגעת במוח, אז בדברים האלה, אז זה נרכש. וטראומה, דרך אגב, אנחנו מדברים גם על מצבים נפשיים, ילדים שעוברים חס וחלילה אביוז, התעללויות, בהחלט. חזרו משבי. כן, ברוב הפעמים לא בהכרח תהיה השפעה ישירה להפרשה של ההורמון דילה, אבל בהחלט תהיה השפעה גם על הגדילה, לפעמים לטווח קצר, ולפעמים גם לטווח ארוך יותר. והורמון דילה, זאת אומרת, אם אנחנו מוכיחים שיש חסר בהורמון דילה, כלומר אנחנו רואים ילד למשל שלא גדל טוב, באופן כללי כל ילד מתחת לאחוזון 3, או ילד שיורד באחוזונים, פחות בשנה הראשונה לחיים, אנחנו רוצים לעשות לו קודם כל בירור ראשוני, לשלול כל מיני מחלות שהן מאוד קלות גם לטיפול, כמו צליאק, בעיה בבלוטת התריס. שזה ברמת רופא הילדים הראשונים. כן, זה מה שהרופא הילדים עושה, היה והכל תקין ועדיין ילד לא גדל כמו שצריך, בדרך כלל השלב הבא זה לבדוק את ההורמון דילה. הורמון דילה זה לא בדיקה אפשר לבדוק אותה סתם בבוקר, אבל הורמון הגדילה הוא מופרש בפיקים, לא בצורה רציפה, והרבה מהפיקים הם בלילה, ולכן שעושים בדיקה סתם בבוקר, כמו תמיד את הבדיקות שעושים בדרך כלל במעבדה, אנחנו נראה אותו מאוד נמוך, ולכן הוא לא אומר שום דבר. צריך לעשות מה שנקרא מבחן תגר, או טסט באנגלית, שבו אנחנו בעצם נותנים חומר, שמגרה את הפרשה של הורמון הגדילה, ואז אנחנו בודקים איך הורמון הגדילה עולה בגירוי לזה. זה כבר בדיקה שלא עושים אותה סתם במעבדה הרגילה, זה בדרך כלל לא במוקדים שונים של הקופה, או בבתי חולים, באשפוזי היום. ומי שמפנה זה אנדוקרינולוג. כן, זה אך ורק הפניה של אנדוקרינולוג. למעשה, בשביל להוכיח חסר בהורמון דילה צריך 2 טסטים עם חומרים שונים. היה ואנחנו מוכיחים שיש חסר בהורמון דילה, אז בדרך כלל אנחנו גם צריכים להשלים MRI של הראש, כי שם מופרש הורמון הגדילה, ואז אנחנו בעצם יכולים להתחיל טיפול בהורמון דילה. טיפול בהורמון דילה ניתן לא רק לכאלה שחסר להם הורמון דילה, יש תסמונות מסוימות שגם מקבלים, הן נדירות ולא ניכנס אליהם, אבל הרבה מהילדים שגלים טיפול בהורמון דילה, אין להם חסר, אבל הם מספיק נמוכים בשביל לקבל הורמון דילה, בדרך כלל מתחת לאחוזון 1.5 בגובה, כלומר באמת נמוכים, והילדים האלה למרות שלא חסר להם מקבלים טיפול, ועכשיו באמת האם זה באמת טיפול פלא, אז הילדים שיש להם חסר הורמון דילה, אמיתי, שאני אגיד שזו קבוצה לא גדולה. אחוזים בערך? אני יודעת, אולי משהו כמו 10% מהילדים שמקבלים טיפול בהורמון דילה, אולי קצת יותר, הם גדלים מדהים. זה ילדים שללא טיפול, היו יכולים אפילו לסיים, נגיד בנים מתחת ל1.50 אפילו, או 1.60, והם יכולים אפילו להגיע ל1.80 עם הטיפול, אם זאת הגנטיקה שלהם. אבל זו קבוצה קטנה. רוב הילדים שמקבלים טיפול בהורמון דילה, גם אלה שהם לכאורה עם חסר בהורמון דילה, זה כנראה לא חסר הורמון דילה מלא, והממוצע של הגובה הסופי, התוספת, היא משהו כמו 4-5 סנטימטר. וזה תמיד הוויכוח, זה שווה את זה, זה לא שווה את זה, זו זריקה יומית, שצריך להזריק אותה בעצם כל יום, אנחנו בימים אלה יש גם משהו שבועי, אבל בינתיים רק לקבוצה מאוד מסוימת, אבל זה טיפול שבסופו של דבר יש לו בהחלט תוצאות, אבל לא תמיד זה תוצאות שהן מדהימות. אני רוצה שנייה לעשות איזשהו סיכום שוב על הנקודות העיקריות שחשובות להורים לדעת, ואני טיפה חוזרת למה שנקרא מיומנה של רופאת ילדים. אני מקבלת לפעמים פניות, וזה יכול להיות אפילו פנייה דיגיטלית. תפני אותי בבקשה לאנדוקרינולוג, אנחנו רוצים וצריכים הורמון גדילה, ביי. אוקיי, אז לא. אז מה שאנחנו נעשה זה, חשוב מאוד שהילד יגיע למפרעה עם ההורים. וכבר רופא הילדים ישמע את כל ההיסטוריה ואת הגנטיקה ואת הגובה של ההורים, כולל גיל קבלת מחזור של האמא, ונסתכל ביחד על העקומות מאז שהוא נולד, ונבדוק לגבי הכלכלה שלו, התזונה שלו, ונעשה בדיקות דם ראשוניות כדי לשלול צליאק, ולשלול בעיה בבלוטת התריס, ולראות שכל שאר הבדיקות תקינות ואין לו שום חסרים תזונתיים, ורק אז אנחנו למעשה נפנה לאנדוקרינולוג, ואנחנו צריכים להוסיף גם צילום כף יד. מה זה צילום כף יד? מה בודקים שם? צילום כף יד זה בעצם הגיל הביולוגי של הילד. כף יד שמאל. כף יד שמאל, נכון. זה ככה עושים, לא קשור ליד שבה כותבים. אין לצילום כף יד הזה ולגיל עצמות הזה שום קשר מבחינה התפתחותית, שכלית, חברתית, אין לזה קשר. זה רק הגיל הביולוגי של הגדילה של הילד. עכשיו, מה אנחנו בעצם רואים שם, ולמה דווקא עושים זה, את כף יד ולא משהו אחר? בעיקרון אנחנו צריכים מקומות שבהם
שבהם יש מה שנקרא לוחיות גדילה. לוחיות גדילה הן בעצם עשויות מסחוס, וסחוס זה הדבר שגדל. והלוחיות האלה עם השנים הולכות ומתחילות להתמלא בעצם שלא גדלה יותר, עד שאנחנו מגיעים לסוף הגדילה שלנו. סוף הגדילה אגב בבנות היא בממוצע. אחר כך אנחנו גדלים יותר נמוכים. כן, קצת. אבל זה לא בפודקאסט שלנו. ובנות מסיימות לגדול בממוצע בגיל 14-15, בעוד שבנים מסיימים בממוצע בגיל 16-17. ואנחנו נוהגים לומר כשנתיים וחצי אחרי גיל קבלת מחזור. אצל הבנות כן. ואז בעצם הגיל עצמות מראה לנו כמה נותר לנו לגדול מהגובה הנוכחי. כלומר, כמה נשאר לנו מהלוחיות גדילה עוד לגדול. רוב הילדים מסתובבים עם גיל עצמות שמתאים לגיל הכרונולוגי שלהם. כלומר, מה שאנחנו רואים, פחות או יותר יהיה כנראה מה שיהיה בסוף. אבל יש אלה שמסתובבים עם גיל עצמות מתקדם, כלומר שהם יסיימו לגדול לפני הזמן, ואולי יגיעו לגובה פחות טוב ממה שחשבנו, אנחנו יודעים לחשב את זה כמובן, וילדים עם גיל עצמות צעיר, שהם הרבה פעמים בעצם יגיעו לגובה יותר טוב מאחוזון הגובה שהם נמצאים בו, ולכן אנחנו נוטים להשתמש בזה, כדי לחזות את הגובה הסופי, זה כמובן לא מדע מדויק, אבל הוא מאוד עוזר לנו. מה המשמעות של היקפי ראש קטן או גדול? אנחנו דיברנו על זה בהיבטים ההתפתחותיים והנוירולוגיים, אבל יש לזה גם משמעות בהיבטים האנדוקרינולוגיים. כן, קודם כל יש תסמונות מסוימות שבהם יש, כלומר כל מיני מחלות שבהם יש היקף ראש קטן או היקף ראש גדול, והם יכולים הרבה פעמים לתת לנו איזשהו מושג, עוד איזשהו רמז למה יש לילד הזה. רוב הילדים בדרך כלל היקף הראש שלהם פחות או יותר יתאים למדדי הגדילה. יש לפעמים משפחות שפשוט יש היקף ראש גדול או קטן ואין איזשהו משמעות, אבל אם אנחנו רואים באמת היקף ראש מאוד קטן או מאוד גדול, אנחנו גם מכוונים את הבירור שלנו לדברים האלה. אז בואי נעבור לעוד בעיה מאוד מאוד שכיחה, שגם היא בתחום הטיפול של האנדוקרינולוגים, נושא של השמנת ילדים. קודם כל, מה זה מושג ההשמנה? כי תינוקות קטנטנים עם כפלים זה לא השמנה. ממש לא. בתינוקות בשביל שזה באמת ייחשב כאיזושהי בעיה, זו עלייה מאוד מאוד מואצת במשקל, ושלא מפסיקה. כלומר, יש גם תינוקות שיעלו מאוד המון במשקל, הגיעו למשקלים מאוד גבוהים, והכל יהיה בסדר אצלם, אבל עדיין אנחנו נצטרך לבדוק את זה. אבל כשאנחנו מדברים בעיקר על השמנה, זה באמת אותה השמנה שהיא מאוד מאוד נפוצה בעולם, שבעשורים האחרונים... בדרך כלל מעל גיל 2. כן, בדרך כלל אנחנו מתייחסים מעל גיל 2, שוב, מה שלפני זה הרבה פעמים אנחנו מחפשים דברים באמת פתולוגיים. רוב הילדים היום השמנים בעולם, לרובם אין איזושהי מחלה קונקרטית שאנחנו יכולים לבדוק, וגם כשמדובר בהשמנה מאוד מאוד משמעותית, היום אנחנו בודקים גנים למיניהם. אבל אתם כן היום האנדוקרינולוגים מדברים על הסינדרום המטאבולי. בוודאי, סינדרום המטאבולי הוא סינדרום שלא קיים אצל כל השמנים, גם לא במבוגרים וגם לא בילדים, זה איזשהו אוסף של דברים שכל אחד מהם נחשב כסיכון למחלות לב וכלי דם בגיל צעיר, לסוכרת בגיל צעיר, ולכל אחד יש את הסיכון שלו. אבל כשאנחנו שמים אותם ביחד, זה 5 סך הכל, הסיכון עולה פי כמה וכמה. וזה מגיע עם השמנה בטנית, כלומר, נכון, יש השמנה מכל מיני סוגים, אבל כשהשמנה היא, במיוחד השמנה בטנית, היא יכולה להיות כחלק מהשמנה הכללית, כשיש רמת טריגליצרידים, שזה סוג של שומנים בדם גבוהה, כולסטרול הטוב, ה-HDL נמוך, שיש לנו איזושהי הפרעה במשק הסוכר, סוכר מעל הנורמה בצום, אינסולין גבוה, המוגלובין A1C גבוה, שזה מדד של הסוכר ב3 חודשים האחרונים, ואם יש יתר לחץ דם. מספיק שיש 3 מתוך 5 האלה, שאנחנו מגדירים את זה כתסמונת מטאבולית, וגם בילדים אנחנו מתייחסים לזה הרבה יותר ברצינות, מאשר אם מגיע ילד עם השמנה, אבל מעבר לזה כל הבדיקות שלו והכל תקין. יש לזה משמעות לגנטיקה? בוודאי. תסמונת מטאבולית כמעט תמיד יש גנטיקה. מישהו מההורים הוא כזה. אז בואי רק נחזור ככה לקראת סיכום, עוד מיתוסים שאת נתקלת בהם כאנדוקרינולוגית שמגיעים עלייך לקליניקה שלך, שהם אגדות. אז האגדה שאני הכי אוהבת זה האגדה של הגובה בגיל 2, תכפיל אותו ב2 וזה הגובה הסופי. הלוואי וזה היה ככה, זה היה פותר לנו המון בעיות, אז לא. אין קשר למציאות. אין קשר למציאות. תמיד יש מיתוס זה, שברגע שמופיע סימן התבגרות הראשון בילד, זהו זה, מתייצבים במרפאה, כי מחר הוא מסיים לגדול. בואי נציין רק מה הסימנים הראשונים, גם בבנות וגם בבנים? אז אני אגיד שהסימנים החשובים, שהם אלה שמובילים בסוף לגדילה, אצל הבנות זה הנצת השדיים, ואצל הבנים זה מסובך, כי זה הגדלת האשכים, וזה לא משהו שרואים.
כל הנושא של הסיעור... ובגיל הזה גם אמא כבר לא אמורה לראות. נכון, ובסיעור ודברים האלה זה חשוב, אבל הם לא אלה שבדרך כלל מובילים לגדילה. צריך לזכור שכשמופיעים סימני ההתבגרות שציינו, החשובים, זה לא שמחר בבוקר ילד מפסיק לגדול, בדיוק הפוך, אלא הוא צפוי עכשיו בשנתיים, 3 שנים הקרובות, לגדול דווקא טוב יותר. האצת גדילה. כן, אבל כמובן תמיד תלוי מאיפה מתחיל אותה, באיזה קצב ההתבגרות מתקדמת. אז אלה דברים שיכולים לשנות את הכל כמובן. דוקטור כנרת מזור אהרונוביץ', המון תודה. למדנו, החכמנו וניפצנו כמה מיתוסים. תודה רבה. בבקשה. תודה לכם.